בישראל חיים מאות אלפי עולים מרוסיה שהגיעו לכאן בגיל צעיר, התחנכו בבתי ספר ישראלים, מדברים עברית, אבל בכל זאת שומרים על משהו מהזהות הרוסית שלהם. אם זה בשפה, במנהגים. השאלה היא האם הם צריכים לוותר על הזהות הזו, או שהישראליות מספיק רחבה כדי להכיל ולחבק את כולם. אנחנו נגיד שלום לקטיה קופצ'יק, חברת קבוצת דור 1.5, צעירים ישראלים, דוברי רוסית. שלום קטיה. שלום רב. נולדת פה או באת לפה? לא, באתי בגיל 17. עליתי במסגרת תוכנית צלם. בגיל 17 עלית? כן. לפני כמה זמן זה היה? עוד מעט 14 שנה. את נראית 17 עכשיו. נכון, מודעת לכך. זה ממש מבלבל. אוקיי, אז רגע, אז את חולמת ברוסית? זה משתנה. אם אני חולמת ומתרגזת, זה בעברית. אם אני סתם חולמת, זה ברוסית. סופרת? 1, 2, 3, 4? רוסית, חד משמעית, כן. אוקיי. עכשיו, מה זה דור 1.5? דור 1.5 זה בעצם קבוצה של חבר'ה צעירים, כאלה שנולדו שמה, אבל גדלו כאן. שוב, יכול להיות שמגיל 4, יכול להיות שמגיל 17, זה לא משנה. אבל אנחנו מספיק ישראלים ומספיק כבר בטוחים בעצמנו מבחינה חברתית כאן, בשביל להיות יותר פעילים, בשביל כן לבוא למקום הזה ולהגיד שאנחנו לא צריכים לבחור בין הזהויות. יש לנו זהות היברידית שהיא גם ישראלית וגם רוסית, ואנחנו מרגישים בטוחים מספיק בשביל... אתם מרגישים שזה נקלט פה וזה בסדר? זה משתלב בפסיפס הדי מטורף שמתרוצץ על המקום הקטן הזה? אני חושבת שהתשובה היא כמובן מורכבת. אני חושבת שמנסים הרבה פעמים לשים אותנו באיזה תבניות קיימות של החברה הישראלית. אתה חייב לאותו קצין ומשהו, או כמו שגדעון לוי התבטא, שרדי אלכוהול ופשע בדם או משהו כזה, זה תמיד איזשהם סטיגמות. אז אנחנו מנסים לבוא ולהגיד שיש הרבה מעבר לסטיגמות, והשוליים האלה שהם הרבה מעבר לסטיגמה הם מאוד מאוד רחבים. ואנחנו מנסים להראות אותם. אתם גם אומרים דבר מעניין, שאתם באים ממקום שבו הסדר הישן התפרק, ברית המועצות לשעבר ממש התפרקה לגורמיה, והכל העולם שהכרתם שם התמוטט, למקום שגם עובר סוג של פירוק. הרי מדורת השבט פה מתפרקת, וישראל מתחלקת למיעוטיה השונים. מעבר מעניין. נכון, אני בהחלט רואה שאנחנו חלק מאיזושהי תופעה הרבה יותר רחבה. אני חושבת שיש לנו הרבה מן המשותף, נגיד עם המאבק של המזרחים. זאת אומרת, הרצון הזה לבוא ומצד אחד לשים על השולחן את הזהות שלנו, שהיא זהות לגיטימית. מצד שני גם, זאת אומרת, זה לא רק לבוא ולפרק משהו, זה כן, אני חושבת, לבוא ולהכניס לתוך הישראליות דברים שהם חדשים וגם בונים, זאת אומרת. איך את מגדירה את הזהות שלכם? זאת אומרת, תנסי להגדיר את הרוסי דור וחצי, הישראלי הרוסי דור וחצי, מה הוא בעצם? אני חושבת שכולנו צעירים באיזשהו טווח, זאת אומרת, זה לא דור ההורים שלנו, שזה דור ראשון. אני חושבת שבניגוד לדור ההורים שלנו, אנחנו כבר לא צריכים להתעסק בהישרדות. יש לנו הרבה יותר זמן להתעסק כבר בבנייה, באיזושהי חשיבה מחדש, מצד אחד. יש לכם זהות יהודית? כן, בהחלט. אני חושבת שגם... אבל היא לא מוגדרת כמו בספר. זו שאלה מאוד מעניינת, שבעצם כשהיינו עוד שם, לפני שעלינו, הזהות היהודית הרבה פעמים נחשבה לפי אבא. זאת אומרת, מספיק שאבא שלך היה יהודי והרביצו לך בבית ספר. וכשבאנו לפה, הזהות היהודית שלך נחשבת לפי אמא, ומרביצים לך שאמא שלך לא מספיק יהודי או משהו כזה. לא, זה יכול להיות מצב של אחד שאבא שלו היה יהודי, חטף מכות בבית ספר, ובא לפה ולא מכירים בו כיהודי. אז שפה יחטוף מכות. שזה בערך סיפור כולל שלי, אבל גם, נכון, של הרבה... אבל היהדות שלכם היא מאוד חילונית, היא קצת אחרת, היא מכילה עוד מוטיבים. עשינו פה אייטם על איך קוראים לחג הזה של... נובי גוד, New Year, כן, נובי גוד שלנו. ואני חייב להגיד לך שאני מאוד אוהב את הזהות שלכם, גם היהודית וגם בכלל. כן, אני חושבת שזו זהות שמכניסה לתוכה המון דברים, ושהיא כבר באופן מובנה מאוד פתוחה בפלורליסט. יש בה גם סוג של חילוניות, גם מסורתיות, וגם יהדות, וגם רוסיות. ואני חושבת שדווקא בצביון הזה אנחנו יכולים לתרום ולהציג פה איזושהי זהות שהיא זהות אקלקטית, ולא בכך שיגידו לך, אתה צריך להיות כזה ולא כזה וכזה. תגידי, קטיה, שאלה פשוטה, אתם מרוצים פה? בכללי. אני חושבת שכן, אני חושבת שאם לא היינו מרוצים כאן, אז לא היה... לא הייתם פה, היום העולם... לא היה מדקדק לנו לצאת על זה הרי בסופו של דבר לא רק על הזהות שלנו.
זה הזהות של כולנו כאן כחברה. ואני חושבת שאם לא היה אכפת לנו, או לא היינו מרוצים, לא היינו מגיעים לשנות דברים. רק בשם עצמי אני אומר לך, עלייה מדהימה שהצילה את המדינה. טוב שבאתם, תישארו. קטיה, תודה רבה לך. תודה רבה לך.